כתוב בעשרת הדיברות שמור את יום השבת. זה ברור או לא ברור? מה זה שמור? איך שומרים? חלות? איפה כתוב חלות? זה 70 פירושים. אחד אומר חלות, אחד אומר לחמניות, אחד אומר לחם, אחד... כן. מי דיבר על גויים בכלל? מי דיבר? מאה שערים, איזה גויים? על מה מדברת? איך הגעת לגויים בשבת? שמור את יום השבת, איך אפשר לקיים אם כתוב שתי מילים? שמור את יום השבת, איך שומרים? אני אכתוב מילה שבת ביד ואני אשמור עליה. הנה, שבת בפנים, אני שומר. אני אכתוב על הקיר שבת, אני אשים שומר בשער. איזה שמור, איך שמור? איך מקיימים שמור? אין מצווה בתורה שתמציאי שאפשר להסביר אותה בלי לקבל אותה עם תורה שבעל פה. אין. מה זה תורה שבעל פה? נתנו להם את התורה, הם עמדו לשפוח אותה, הוא מוכב, אבל לפי שנשלח לו נשום אותה בספר. לא טוב, לא טוב. אני אסביר. שלח פעם את אחד מהילדים למכולת. יפה, זה עם רשימה. למה עם רשימה? בעל פה? למה עם רשימה? כי הוא לא זוכר. אז גם אין עורב, רשמנו. לא זוכרים. רשמנו. זאת אומרת, זאת אומרת, נכון, אז זה התורה שבעל פה, זה תורה שבכתב, את צודקת. לכן כתוב שמור את יום השבת, איך שומרים? אז התורה שבעל פה אומרת איך שומרים, והתורה אומרת ופרה את ראש האישה מכאן שבנות ישראל הולכות לא בגילוי ראש. מי אמר את זה? משה רבנו. איפה זה רשום? פה. רגע. הנה, ספר דברים, פרק א', אני מקריא לך, ספר דברים, פרק א', כתוב כך. הועיל משה באר את התורה. מה צריך באור? הכל ברור. שמור את יום השבת, מה יש עוד להסביר? שמור, תשמור. איך שומרים שמור? מה הוא באר? באיפה הבאור? איפה משהו באר? במה זה שכתוב בפסוק ואתנה לך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי להורותם. מה זה? ואתנה לך את לוחות האבן, עשרת הדיברות, והתורה, תורה שבכתב, והמצווה, זה הציווי והמצוות איך מקיימים את התורה אשר כתבתי. וזה בתורה, לא, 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 לא. הסנהדרין וכל אלה וכנסת הגדולה וכל התנאים, אלה בערו לסתומים. תקשיב עוד פעם, אני אסביר. זה שהם לא היו דעה אחת, זה לא היה על עצם המצווה, אלא מאיפה לומדים את המצווה. עוד פעם, המחלוקת לא הייתה שצריך לעשות את המצווה, אלא מאיפה לומדים, מניין לנו שצריך לעשות כך. זה למד מפסוק זה, אומר ההכרח הוא מפסוק זה, וזה אמר מפסוק זה. זה לא משנה, לא הבן. אני הגעתי לפה עם GPS. את יודעת איזה סיבובים הוא עשה לי? למה אחרתי? אם הייתי יותר את הדרך הקצרה, הייתי מגיע ישר לתלפיות. בגלל שאני לא יודע, שמתי את ה-GPS, עברתי, לא היה רחוב בירושלים שלא עביר אותי. סע ימינה, סע שמאלה, סע... רגע, אז איך הגעת? רגע, ובסוף, מה נפסק בהלכה? כבית הלל, הדרך הקצרה. אין, אין.
לא, לא, לא. יש קורדים. רגע, רגע, רגע. חכי, חכי, חכי. כן. עכשיו אני אגיד לך משהו. אני שואל אותך שאלה. כשאת אומרת עכשיו לילדה תעשי ספונג'ה, אכפת לך מאיזה צד היא תתחיל? העיקר שיהיה נקי. ככה חכמים, זה אמר מתחילים מימין, זה אמר משמאל, בסוף שניהם קיימו את אותה מצווה. בסוף היה ספונג'ה. מה אכפת לך אם יגידו 12 אנשים? את לא אמרו לך תעשי 12 פעמים ספונג'ה. אמרו 12 אנשים שתעשי ספונג'ה, זה ראיה ש12 אנשים אמרו שתעשי ספונג'ה. אם היה אומר אחד זה לא טוב. כל התנאים אמרו שקיים את המצווה, רק מה המחלוקת? מאיפה למדנו? מה אכפת לך מאיפה? תתחיל את הספונג'ה משם או משם? מה אכפת לך? אבל הופרה את ראש האישה, אין מחלוקת. חייבת האישה ללכת עם כיסוי ראש. חייבת.